אני גלעד, והיום נלמד איך לעשות סלט פלפלים לראש השנה. המצרכים הם מלקחיים, קערה גדולה ופלפלים. יכולים להשתמש באיזשהו פלפלים וכמה פלפלים שאתה רוצה. נעבור לשלב הבישול. פלפלים, ביצית, להדליק את האש בכל המקום, מצלמים עושים שני פלפלים מכל פעם על הרשת, חממו שהם נשרפים וממש מספיק שיהיו ככה מוכנים, אפשר להפוך. עכשיו נהפוך את הפלפלים אחרי שהם נשרפו בזהירות מאוד, בזהירות רבה, כי זה יכול להיות ממש חם. זה לא פעם ראשונה שאני מכין. אוקיי, הפכנו פלפל, עושים ככה, הולכים את הפלפל השני. מתי שהם נשרפים ומרגישים שהם מוכנים, אפשר להוציא אותם לקערה גדולה. להפוך את הפלפלים עכשיו לצד השני שיהיו מוכנים. אני רואה שיש פה פלפל די מוכן, נוציא אותו. חמי טירופים. רגע, אני אלך להביא את הקערה. זה ככה, נביא את זה, שזה יהיה ינסה לו קצת. יש פה עוד פלפל מוכן שאפשר נשים עוד פלפל. יש פה שני פלפלים כבר מוכנים, עוד פלפל אחד פה. פלפל הזה יש פה, ננסה לו. אפשר לחשוב בנייר כסף כי זה טוב, אחר כך כשמקלפים את הפלפלים זה יעשה את הפלפלים, אפשר לקלף את הפלפלים בקלות יותר טובה וזה יהיה די טוב ויותר טוב, במקום זה יהיה טוב יותר. אני חושבת שאפשר לעשות את זה עכשיו אנחנו בישלנו את כל הפלפלים, נעבור לחלק הקילוף. חלק הקילוף הוא די קל. אנחנו מקלפים את הפלפל אחד, את כל השטח הירוק לתוך קערה נפרדת. עדיף לא לעשות את זה כרס חיתוך, כי אם הם מקלפים את זה על השולחן זה די מלכלך ולא נעים. אפשר גם לקלף עם סכין, אבל יותר קשה. טוב, חילקנו את כל הפלפלים, עכשיו נעבור לחתיכה. נחתוך את הפלפל בצורה כזאת, רואים ככה, חותכים. אחרי החתיכה מנקים
נראה לכם איך. אחרי שנגמור לחתוך. חותכים ככה. ככה תשימו, אתם יכולים לשים בצד. שים פה, ככה חותכים, ככה. אוקיי, חתכנו, תשימו את זה פה. עכשיו אנחנו חותכים כאלו. ציפסים כאילו. חותכים. שמים בצד, זה כבר חתוך ככה. חתוך. חותכים. יפה. עכשיו אפשר ככה לשים פה. הכל. ואז מתחילים לחתוך. עברנו לחלק הרוטב, חתכנו את כל הפלפלים בצורה כזאת, לציפסים. עכשיו נעבור לחלק הרוטב. קערה נפרדת קטנה, 3 חצאי לימונים, כאילו לימון וחצי, 3 שני שום, שמן זית קצת, שוחט, קוטש, כפית לערבב, פלפל שחור ומלח. נתחיל בשחיטת הלימונים. הלימונים צריכים לשחוט אותם, את 3 אלה לשחוט בתוך הקערה. אחד, שתיים, פלגרין, זה נורא אפשר להוציא. ו3. אוקיי, שחטנו את הלימון. עכשיו נעבור לשום. הנה, אחד. קלטתי מכפית. ככה. מעבירים ככה. עושים ככה. שתיים. זה 2 עכשיו. שים וקוצים את הסום השלישי. כתבנו את כל השום. עכשיו נעבור למלח. ככה חופן ככה של מלחות קצת. ככה. פלפל שחור לא יותר מדי. פפורה. וסיימנו. מערבבים הכל ביחד. סליחה.
דרך אגב, שמן זית שכחתי. שמן זית לא יותר מדי. מספיק. מערבבים וסופחים. אוקיי, מערבבים עם הידיים בעדינות, ככה. זה לא עם הכף, מערבבים עם הידיים, זה נחמד, טעים. וככה כל הפלפלים והרוטב ביחד וגמרנו.